כל הזמן באיזשהו תהליך שכל הזמן אנחנו צריכים להזין אותו ברעיונות חדשים ולבדוק את הביצועים שלהם. אם ראינו בגרף של החבר'ה הקודמים שבסוף הייתה איזושהי עלייה, מישהו נרדם בשמירה. מישהו הפסיק את ה-attention על המערכת, זה כמו סינוס. ברגע שאנחנו לא שמים על זה לב, אין לנו יותר תהליך התייעלות שיטתי, יש לנו עלייה בצריכת האנרגיה. עכשיו זה כבר קצת יותר ברור מה יותר זול, האם לחסוך אנרגיה או לייצר חדשה. זאת אומרת, אני מעדיף שיעשו שעת כדור הארץ בכל בית ספר בסיום של כל יום לימודים, כדי לנצל יותר יעיל את משאבי כדור הארץ. אבל מה? בתי ספר בוצעו פתרון הרבה יותר טוב. מזכירים את הגגות לאיזשהם מערכות שייצרו אנרגיה. משתמשים במערכת הזאת בשבי ציון לאתר עכשיו דליפת מים. כל רבע שעה הולך קוב מים בשבי ציון ממערכת של מקורות לזיבזיב שיש לנו על חוף הים. דני, איש התוכנה שלנו, שותף שלי בנידן, כתב תוכנה ואומר, שוקי כל הזמן נמצא שם באתר. הבחור מחפש את דליפה, סוגר ברזים, רוצה לראות אם יש ירידה בצריכה, וישר מוציא את המכשיר, רואה מה קורה. האם הוא מצליח לאתר? עדיין אנחנו נמצאים על 250 קוב ביום, שזה אומר, יש לנו עוד דליפה מהותית. דיברנו על זה שעליות החשמל עולות, זאת הזדמנות נהדרת להזיז הצידה את כל הפרדיגמות ולבדוק עוד פעם את הכל. כי זה שבדקנו פעם כשהסולר היה שקל, שלא כדאי לנו למחזר חום או לנצל אנרגיה שיעורית, אנחנו כבר לא שם. וגם אם בעוד 5 שנים יהיה לנו גז טבעי, עדיין התהליכים האלה יחזירו את עצמם בשנתיים הקרובות. זה פרופיל צריכה של מבנה של חברת חשמל. קודם דיברנו על זה שבלילה צריך להיות 0, חברת חשמל היורדת מ-600. מבנה משרדים של חברת חשמל, בלילה. אומר, הצ'ילר ממשיך לעבוד בדיוק כמו במערכון. היינו אתמול בהרצאה של מלינה. הוא אומר, נכון, חייבים למדוד, אבל אסור לכם להוריד את העיניים מלוח התוצאות. זאת אומרת, עצם זה שאני מחבר את עצמי לתוצאות, ורואה, יכול למדוד אותם כל הזמן מהטלפון שלי, זאתי המהפכה. אם אתם רואים את הילדים, הם מתוסכלים במשחק, אבל העיניים שלהם הם לא על השחקנים, הם על לוח השעון, על לוח תוצאות. הם רואים שהולך לעזור לזמן, שהם מבזבזים, שהם לא נמדדים נכון. אז אמרנו, הזדמנות אחת זה חוקי התעוז, ושליטה נורמלית במיזוג אוויר, ויש לנו בניין אחד בתל אביב, אחד שמודד את עצמו כל הזמן, אבל גם הוא, החודש, מגיע ל-700 שקל הוצאות מיזוג ביום חורף. לא 3,000 שקל בקיץ, 700 שקל הוצאות מיזוג. אז על הגרף הזה אנחנו יכולים לראות גם טמפרטורה, גם לחות, וגם תכלס, כמה קילוואט הוא צרך, אבל בעיקר כמה שקלים הוא שילם לחברת חשמל סתם. זה לא שהגיע חשבון חשמל בעוד חודש, אלא בזמן אמת. המזגן מחמם. המזגן מקרר. המזגן הזה הוא לא פור פייפ, הוא מזגן רגיל לגמרי, כל מה שהוא עושה הוא דוחף מים קרים לתוך המבנה. אבל יש משאבת שדיברתם עליה קודם, להרים את המים עד למעלה, היא מכניסה גם 40 קילוואט חום לתוך המערכת כל הזמן. אז רק היא כבר אחד מהצרכנים המהותיים. עוד 2 חדרי שרתים, עוד כמה חלונות שפונים דרומה ומכניסים חום בלתי רגיל למבנה, קצת מחסור ובידוד. אנחנו ביחד אוספים את הכל ומסכמים את זה לבניין משרדים לא גדול ל-700 שקל ליום. רק המשאבת סחרור זה 500 שקל ליום. יופי. לפי 20 קילו כפול 24 שעות, חלק ל-2 לפי 50 אגורות, וזה צריך 500. אני אתן לכם דוגמה לא, זו שאלה טובה, מה עם המשאבות סחרור של כל המערכות האלה? כמה מהחשמל אין לוקחות? בניהול משאבות סחרור לפי צריכה זה חתיכת עניין שאף אחד לא נגע בו עד היום. אוקיי, ומה מר סעדה אמר? מה זה לשים על משאבה של 60 קילוואט בשר תדר? מה עם כל ההרמוניות והנצילויות וזה? אולי נשים ליד זה עוד משאבה קטנה של 5, וכשלא צריך את האוטובוס, במקום לנסוע בראשון,
נעבור וניסע עם המכונית נורא בתאיית. כמו המדחס שבת של האוויר, מדחס אוויר שבת, שחוסך 80% מעלויות חשמל של עדיפות בשבת. אנחנו תיאמנו את השאלות האלה קודם. קוראים לך? שנת 2003, כשהיינו בתחילת הדרך, לקחנו מפעל תעשייתי ומדדנו בצורה רציפה את הצריכת אנרגיה שלו בסוף שבוע, שבת, שיש בסך הכל שומר ומזגן לשומר. קיבלנו בין 600 ל-1,000 קילוואט לשעה בשבת. מפעל סגור. שמירת חום כדי שביום ראשון זה יעבוד. די מהר, בלי הרבה בעיות, הורדנו את כל השלבים האלה וקבענו את עצמנו סביב ה-500 קילוואט לשעה. אבל כאשר התחלנו תהליך התייעלות מסודר והגענו לסביב ה-150. היה תורן שעשה שעת כדור הארץ. שעת כדור הארץ. סגר אותו ובאמת היה צריך להביא בן אדם ב-4 בבוקר כדי שיפעיל עוד פעם את המערכות, כדי שאנשים יגיעו ב-6. זה חוסך את המכונית שמביאה אותו למפעל, ומנכ"ל אינטל ירושלים, אחרי שהוא חווה את הרעיון הזה, אמר, זה גם חוסך לי את המכונית. גם חוסך לי את המכונית, אני כל שנה מרוויח רק מסגירה נכונה של המפעל. עכשיו, זה לא חוכמה לקחת את האנרגיה ולנצל את החום השיעורי שלה, את הלפטאובר. חוכמה היא להתעסק בדברים המהותיים, והיתרון שלנו, שאנחנו יכולים לייצר לכם את לוח שעונים, שתוכלו כל הזמן להסתכל עליו. אם יש שאלות... עופר, תסביר קצת מה זה עמיקה, בכמה מילים מה זה המכשיר הזה. בגדול, אנחנו פיתחנו יכולת להעביר את הנתונים לרשת כמה שיותר מהר, מכל מוני חשמל, מים, גז, מודם סלולרי ששולח את הנתונים לאיזשהו סרבר ברשת, ומה שעשינו זאת הנגשה של הציוד, כדי שלא תצטרכו להתאמץ ולהגיע לאיזשהו מסך בקרה, וכדי שלא נצטרך לסמוך על איזשהו בן אדם, לכל מי שנמצא ברשימת תפוצה זה מגיע ברמה יומית. עכשיו, עוד שנייה אחת. חשוב לי להדגיש, המערכת הזאת פותחה במימון, בסיוע נדיב מאוד של המדען של משרד האנרגיה. זאת אומרת, גם אנחנו על הגב שלנו לא יכולים לפתח מערכת כזאת לבד, ועבדנו כחברת הזנק במשך שנה שלמה והצלחנו להגיע למקומות טובים. לגבי היכולות של ההנגשה, פשוט מבחינת ישראלית חשוב לנו לתקשר לכמה שיותר אנשים. התקנו את זה אתמול במגדל העמק באיזשהו אתר מוסד שיקומי. כתב הבעל הבית למקום, אני מבקש כל יום לקחת את הגרף הזה, לתלות אותו על לוח מודעות, כדי שעד אחרון העובדים ידע את התהליך, יבין מה הולך בשקלים. יוכל להסתכל על לוח התוצאות. כן, הייתה שם שאלה נוספת? כן. אני אגיד לך שבמשחק הזה מכבי הפסידו. רואים. במשחק הזה של האנרגיה, בינתיים אנחנו מפסידים. זאת אומרת, אנחנו משלמים יותר מדי לספקי הדלק, יותר מדי לחברת חשמל. פנו אלינו